This is not the present. We have another present for you. We want to say thank you for everything. Okay, can we go like this home together? Okay, thank you, thank you. יאללה חבר'ה, אוהב אתכם, ביי. אלי, אוהבים אותך אחי, תודה. חבר'ה, שיהיה לנו אחלה טיול, איזה כיף שאני איתכם. מה זה? לאן אני הולך? לחזור לפרק אוכל. קחי את העשייה, קחי. חבר'ה, אלי, הוא באמת אוהבים אותך, יאללה. מה, מה? למי שלא היה בחוטן. ממי, אני מחבר חומרים ומופיע עידן. אני לא זוכר מה היה בחוטן, בחוטן זה היה כתוב. אבל... עולה. נא, תפסיקי להיות כזאת חרמנית, בסדר? אל תגידי לי אני לא חרמנית, עומדת לי ליד החדר בשתיים בלילה, אל תגידי לי לא חרמנית. קחי, תספרי להם. היה שכחתי בצל. מי גמר את כל הבצל בשולחן? בגלל שאני אהיה לילה, יש לי פגישה עם שלושת הגברים. כן? תביאו לדליה, דליה, תשאירו לנו, איך תעלה? דליה, שעה?